שלום הצופות הצופים, כיצד ניתן לחנך את ילדינו לעמל ושקידה וליכולת ריכוז בעידן של אינטרנט, סמארטפונים ושאר גירויים המביאים את האדם לפיזור הנפש? אכן, אלה מזיקים מאוד. אם אפשר, לא צריך להכניס אותם בכלל בבית, שלא יהיו ושהילדים לא יראו ולא יפתחו התמכרות למכשירים האלה. ואם יש צורך להורים במכשיר כזה, הכרח עבודה, חדר בצד, חדר הורים, בארון סגור, שהילדים לא יהיה להם פיתוי. אבל מה נעשה? לפעמים יש להם פיתוי בגלל החברים. אז צריך להסביר להם שעדיף בלי, והמכשירים האלה יוצא שכרם בהפסדם. וכמובן לתת להם פיצוי. נקנה לך אופניים, נקנה לך משהו אחר, נקנה לך טיול בגולן. פיצוי. אם זה בלתי אפשרי, חייבים להגביל. מותר לך אינטרנט, חצי שעה ביום. שעה ביום. מותר לך סמארטפון, כך וכך. גם צריך לקנות סמארטפון וגם אינטרנט עם תוכנית סינון. בשביל האינטרנט זה קיים מזמן, בשביל הסמארטפון או אייפון, זה בזמן האחרון יצא לשוק, אחד חרדי ועוד אחד. זה בוודאי כדי לחסום לא רק את הפיזור ואת העיסוק המרבי, אלא לחסום דברי תועבה. שלום הצופים הצופות.